כאן ננסה רק להבין משהו מתחושת העלבון אשר חשים יהודים נאמנים כאשר מושלחים הם החוצה בבוז בידי שוטרי משטרת ישראל מצד אחד ואנשי הוואקף המוסלמי מצד שני. השתנה הדבר מאז תקופת הכיבוש הירדני. אולי רק זאת, המלך חוסיין לא היה זקוק לשוטרי ישראל כדי לגרש מתפללים יהודים מן ההר או לנעול בפניהם את השער. הללו רחוקים היו מעבר לגדרות התיל אשר ביטרו את העיר. עתה, כאשר שבה ירושלים וחוברה לה יחדיו, ובו ביום החזיר משה דיין את מפתחות ההר לידי הוואקף, נהייתה משטרת ישראל לשומרת הריבונות האסלאמית בהר הבית, והינה למעשה שפחה נרצעת לבין האמה המושל במקום קודשנו השבוי. הנה כבר חלפו להם כף חט שנים מאז אותו יום הישע, כף חט באייר תפשין כף זין, כף חט שנים מאז קריאתו הגדולה של מות הגור, הר הבית בידינו. הר הבית בידינו, כאן תלמיד, הר הבית בידינו. שירות שריף כפעלו, כל הכבוד. האמנם הוא בידינו? ומה יקרה לאברהם איתיאל, שהיה בין משחררי העיר, אם יבקש להתפלל במקום אשר אליו הוא נושא את נפשו? היה זה בחג החנוכה, תפשינונה, כאשר החילונו אנו, חברי תנועת חי וקיים, לעלות להר קודשנו. עלייה לשם תפילה. באנו במבוא שער השבטים הסמוך לשער העריות אשר ממנו פרצו הצנחנים וכבשו את ההר. שחרור של תו שין כף זין התחבר בנפשנו עם שחרור של חשמונאים. اتفضل يا حبيبي.
חנוכה זה לא חג של סופגניות ושל סביבונים. חנוכה זה חג של חנוכת המקדש של טיהור הר הבית. ואנחנו מנסים לחזור לתוכן הזה ומנסים להראות לעם ישראל באמצעות קבוצה כל כך קטנה שזהו התוכן שראוי לחתור אליו היום. בעתיד הר הבית יטוהר והאויב המוסלמי יגורש ממנו. אין אשריך, מושילקום. נמשיך. ואחד כל. صحيح معتدي انت على كل الديانات انا صرف ما تعمله ما تعمله قاعد بقول هذا مش إلنا انا صرف برا انت وجماعتك يلا امشي بقى اليهود يوسف مندليفيتش زخرت خجي חנוכה שלו בכלא סובייטי כאשר הכין פתילות מסמרטוטים וחלם על חנוכה בציון. אני במחתרת ברוסיה הדלקתי נרות חנוכה וחלמתי שאני פה אוכל לעלות להר הבית ולעשות את מצוות השם. זה הדרך המקובל, ככה כתוב. אני כרב מוסמך אומר לך שזה הדרך מקובלת. אתם מתפללים מה? הם תוססים מעני השם, ואם פושע בא וגונב, מישהו השם בזה שהוא גונב הוא פושע? וכך נמשך המאבק. הנה מוטי ועודד, שני אנשי היישוב בת עין, נבדקים היטב בשער, בעוד תיירים ומוסלמים נכנסים בחופשיות. הרי היהודי בכיפה וזקן הוא חשוד ומסוכן. גם שני שומרים להם, צמודים בסיור משותף, השוטר ואיש הוואף. והנה יקרה הדבר האיום והנורא. מוטי ועודד מנסים להתעטף בטלית. שוטרי ישראל ואויבי ישראל מסתערים עליהם יחד. הננו עולים ובאים בשערי ההר, תמיד בתאורה ולאחר תבילה במקווה, ונעלה בד משום כבודו של השוכן במקום הזה, ורק לתחומי ההר המותרים בכניסה על פי בירור קווי התחומים והלכותיהם. הנה כאן מתחם הר הבית, שהוא מתחם מלבני, בעוד שהר הבית המקורי, 500 על 500 אמה, היה ריבוע מדויק וצבוע כאן בצבע צהוב. נמצאנו אומרים שהתוספות בדרום, באזור שער המוגרבים, והתוספת גם בצפון, באזור שער השבטים, מותרות מעיקר הדין לכניסה גם ללא תבילה, אלא שמפני הספק אנחנו נוהגים תמיד לטבול במקווה ולהיכנס לאזורים הללו. כאשר אנחנו טבולים במקווה, ניתן להיכנס גם לתחום הר הבית עצמו, המותר בכניסה לטמאי מתים, אלא שיש להיזהר לא לעלות לשטח המוגבע במרכזו של ההר, השטח הקרוי הרמה, מוקף כאן בקו ירוק כפול, וכמובן לתחומי העזרות, למקום המקדש עצמו, למקום עזרת הנשים, המופיעים כאן בצבע
סגול. הנה ובכן, זהו מקום קודש הקודשים, אבן השתייה במרכזה של כיפת הסלע, הנה כאן אל אקצה, הנה אלו השערים, שימו לב, שלושה שערים עולים לתחום ההר ממש, בעוד ששער המוגרבים ושערי הצפון עולים לתחומי התוספות. אסור לוותר, לא להתייאש, והלאה עייפות ולאות. אם נתמיד, עוד נזכה ונראה ויבקע שחר חדש על ציון. השם ישראל, הר הבית יחזור לריבונות ישראל. אנחנו נחזור שוב ושוב עד שתוכר זכותם של היהודים להתפלל בהר הבית. גם נשים עולות אל ההר, בטהרה וחדים, על פי הדרכת רבנים בהלכות המיוחדות להם. ביום העצמאות תשנ"ה, באנו במבוא השער אשר בפינה הצפונית-מערבית. הפעם, אין ספק, החליטו קציני המשטרה מראש על אלימות פראית כנגדנו. המתפללים הוכו, הותחו בכתלים, נבעטו ונגררו, שוב מעצר, והפעם כבר מוגש כתב אישום. המדינה דורשת עונשי מעצר לבני ישראל, אשר העזו להמרות את פי השלטון. זה המוסר את ההר לאויב. Yeah.
אבל אנו, בעזרתו של הנותן לייעף כוח, את חובתנו נמשיך למלא. בנאמנותנו נלך, ובשם אלוקינו נדגול. חשים אנו כי הננו נושאים בעול של אחריות, לעמוד ולשאת את כיסוף כל דורות ישראל אל ההר, אותם שלא זכו לעלות ולבוא עד מבוא שעריו, ובשמם, מכוחם, לנו כוח. לו ייתן נא אלוקי ישראל אשר בחר בציון והיווה את ההר למושב לו, לו ייתן בנו כוח וכן לפניו, ולו את ברכת רצונו ישלח במעשינו, אשר נא יעלו לפניו לריח ניחוח. נשתדל נא כולנו לזכור, לא לשכוח, את שבועת הדורות לציון, זו אשר עתה מופרת היא בידי השלטון המסגיר את ההר לזרים. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. ומעת הנעילה, מהתדבקות אל הישר חסום, עוד נעלה ונבוא אנו, בנינו וכל דורות ישראל אל עת הגילה. עוד יבואו ימי התגשמות החזון, ימי תור השמחה. יום מועד גיל ירושלים, כאשר נסיס אמה כי מאבלנו עליה. כאשר מסוס חתן על כלה, יסיס עלינו אלוקינו. אמן כה ייתן השם וכה יוסיף. כי תחת אשר כיום עוד עוזו בשבי, ותפארתו ביד צר. כן עוד ייתן עוז למלכו, וירם קרן משיחו, ולבטולת ישראל עוד יאמר. Yeah.